ברשות ידידיי מוריי ורבותיי, פרשת חוקת פותחת בכל הנושא של פרה אדומה, בכל הנושא של טומאת מת ושל הטהרה מטומאת מת. 14 פסוקים ראשונים, זה הנושא שפותח את פרשת חוקת. המילים שפותחות את הפרשה, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה. שואל האור החיים הקדוש, הוא אומר לא ברור, מה זה הפתיח הזה? מה זה הכותרת הזאת? זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. למה אתה נותן כותרת, זאת חוקת התורה? היה מתאים לכתוב, זאת חוקת התומעה, זאת חוקת התהרה, זאת חוקת הפרה. כמו שכתוב, כשהתורה מדברת על מצוות קורבן פסח, היא אומרת, זאת חוקת הפסח. אבל היא ממקדת אותנו באיזה מצווה אנחנו מדברים. פה התורה משום מה נותנת איזושהי כותרת, שהיא כותרת כללית כזאת. זאת חוקת התורה. שואל האור החיים הקדוש, צריך לדעת למה קינה למצווה זו שם כללות התורה. זו שאלתו של האור החיים הקדוש. אומר האור החיים, התשובה לכך היא תשובה פשוטה. משום שאנחנו מדברים על הלכות טומאה, טומאת מת. אדם נמצא באוהל עם המת, אדם נוגע במת, הוא נטמא או לא נטמא, התשובה היא תלוי, אומרת הגמרא, פוסק את זה הרמב״ם להלכה, תלוי מאוד. אם מדובר ביהודי שמת, מדובר בגופה, גופה של יהודי, אז גופה של יהודי מטמא טומאת מת. אבל אם מדובר בגוי, גוי איננו מטמא טומאת מת. זוהי ההלכה. אומר האור החיים הקדוש, תגיד לי מה ההבדל בין יהודי לבין גוי? מה ההבדל ביניהם? אומר האור החיים הקדוש, פשוט מאוד. יהודי קיבל את התורה וגוי לא קיבל את התורה. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. מתי אנחנו קיבלנו את ההבדל שלנו ואנחנו לא כמו תאילנדים, אנחנו לא כמו אפגניסטנים? מאיפה זה מגיע החילוק הזה? החילוק הזה מגיע מכך שאנחנו קיבלנו את התורה. אז זה ההבדל בין גוי לבין יהודי. מוריי ורבותיי, כותב האור החיים הקדוש, ולכן כתוב זאת חוקת התורה, כי כל הנושא של טומאת מת והטהרה מטומאת מת, זאת אומרת כל הנושא של ההבדל בין גוי לבין יהודי, זה מאחר ואנחנו קיבלנו את התורה, ולכן התורה נותנת לזה את הכותרת, זאת חוקת התורה. אומר האור החיים הקדוש, משל למה הדבר דומה? אדם היה לו שני כלים בתוך הבית, ושני הכלים האלה הוא פינה אותם. כלי אחד היה מלא בזבל, וכלי אחד היה מלא בדבש. הוא פינה את הכלי, זאת אומרת, הכלי ריק, אבל נשאר קצת בדפנות של הכלי. כלי אחד נשאר בו קצת זבל, וכלי אחד נשאר בו קצת דבש. אתה מוציא את זה החוצה, אומר האור החיים הקדוש, אתה יכול לראות לבד. הכלי שהיה מלא בדבש, מתמלא בנמלים, מתמלא בזבובים, בגלל שהזבובים מחפשים לקחת את המעט דבש שעוד נשאר בדפנות הכלי. אבל הכלי שהיה מלא בזבל, הכלי הזה הוא לא מתמלא כל כך בזבובים, כי אין מה לקחת משם. אומר האור החיים הקדוש, וזה ההבדל בין גוי לבין יהודי. גוי מלא בזבל, אז כשהזבל יוצא החוצה, נשאר קצת זבל בדפנות, אבל הזבובים אין כל כך מה לחפש שמה. לסטרה אחרה, לקליפות, אין כל כך מה לחפש, ולכן הוא לא מתמה בתומת מת. מה שאין כן יהודי, היה מלא בדבש, וברגע שהדבש התרוקן משם, הנשמה נפרדה מהגוף, אז נשאר שם בדפנות, עוד מתיקות, לכן הסטרה אחרה, לכן הקליפות, התומעה נדבקת לשם, ולכן יהודי מתמה בתומת מת, ולכן כותבת התורה, נותנת לזה כותרת, זאת חוקת התורה, כי זה נובע מכך שאנחנו קיבלנו את התורה ואנחנו לומדים תורה, מלאי תורה, ולכן יש לטומאה מה לחפש בגוף של יהודי שאיבד את הנשמה שלו. מוריי ורבותיי, עד כאן מה שהאור החיים הקדוש מלמד אותנו. אני רוצה להתמקד בדבר נוסף שכותב לנו הרב החידה, כותב בספר שלו פני דוד, בשם רבותינו הראשונים, בשם רבינו אפרים. הוא לוקח את כל 14 פסוקים הראשונים, כל ה-14 פסוקים, ולומד אותם מילה מילה מתוך הפסוקים. הפסוקים עוסקים בפרשת פרה אדומה, הפסוקים עוסקים בטומאת מת, בטהרה מטומאת מת.
אבל רבנו אפרים, מביא אותו אחידה, לומד את כל הפסוקים האלה בנוגע למצוות תלמוד תורה. אומר רבנו אפרים, ויקחו, כתוב, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, ויקחו, אין כיחה אל התורה, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם. פרה, מה זה פרה? כותב רבנו אפרים, זו התורה, שפרה ורבה. מה הכוונה שהתורה פרה ורבה? אני ברוך השם, את השיעור פה אנחנו מוסרים כבר כמה שנים, אבל אני שיעורים בפרשת השבוע מוסר כבר למעלה מ-10 שנים, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי הלאה. כל פעם אני מגיע פעם נוספת לאותה פרשה, אני אומר, תגיד לי, על מה תדבר השנה? על זה כבר דיברת השנה שעברה, ועל זה דיברת לפני שנתיים, ועל ההוא דיברת לפני 3 שנים. ויכול להיות שהציבור לא זוכר, אבל אני מחפש להתחדש. אז כל שנה אני מחפש לדבר על נקודה חדשה. וכל שנה אני אומר לעצמי, תגיד לי מה יהיה. וכל שנה, ברוך השם, כן, יגעת ומצאת, אתה מתייגע, ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מזמן מציאות. אבל זה טבעה של התורה, התורה פרה ורבה. אז לכן, ויקחו אליך פרה, פרה זו התורה של פרה ורבה. אומר רבנו אפרים, אדומה, אדומה מה הכוונה? אדומה שצריך להאדים פניו עליה. זאת אומרת, לא תמיד זה בא בקלות, ואני אומר לכם מניסיון, לא תמיד זה בא בקלות. לפעמים אתה צריך להתייגע הרבה עד שיוצא איזה משהו, ולפעמים אתה עובד יומיים, 3, אתה עובד על איזה כיוון מסוים, ובסוף אתה צריך לשנות את הכיוון לגמרי, אבל על כל פנים צריך להאדים את פניו עליה. אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. מה זה אשר לא עלה עליה עול? כותב רבנו אפרים, הוא מעתיק את דברי חז"ל בפרק קניין תורה שבפרקי אבות, כתוב שם, מה דכתיב? חרות על הלוחות, אל תקרי חרות על הלוחות, אלא חירות, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. לכן אשר לא עלה עליה עול, ללומדי התורה, אין עול על הצוואר שלהם, הם בני חורין, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מוריי ורבותיי, את כל ה-14 פסוקים, מביא שם דרשות על גבי דרשות של כל הפסוקים הללו, שזה הולך הכל על עסק התורה, לימוד התורה, עד שהוא מגיע לפסוק האחרון, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, מביא את הגמרא במסכת ברכות, בדף סמך ג' אומרת הגמרא, שאין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה, צריך להרוג את עצמו על מנת שבאמת, אם אתה רוצה באמת להתעלות בתורה, אדם צריך למסור את נפשו על לימוד התורה. מוריי ורבותיי, אז אתה שואל את עצמך, למה התורה נותנת כותרת זאת חוקת התורה? למה? הוא שואל האור החיים, למה אתה לא אומר זאת חוקת הטומאה, זאת חוקת הטהרה, או זאת חוקת הפרה? אומר רבינו אפרים, בגלל שכל הפסוקים האלה עוסקים בעניין הזה של לימוד התורה, לכן אין יותר מתאים מאשר כותרת שאומרת זאת חוקת התורה. מוריי ורבותיי, אני רוצה להתמקד בעניין הזה, ואנחנו רוצים להבין פה כמה נקודות. הנקודה הראשונה שאני רוצה להבין, מילא אם אתה מדבר על פרה אדומה בתור מצווה ספציפית, אתה שואל למה התורה קוראת לזה חוקה? קוראת לזה התורה חוקה, פשוט מאוד. אתה יודע למה היא קוראת לפרה אדומה חוקה? כי אתה יודע מה זה חוק. חוק זה דבר בלי טעם. דבר שאתה לא יכול להסביר אותו בצורה הגיונית נקרא חוק. לעומת זאת משפט זה דבר שהוא הגיוני. פרה אדומה זה חוק או משפט? התשובה היא זה הדבר בהי הידיעה שמביאים חז"ל בתור דוגמה לחוק. אבל אם אתה מדבר על לימוד התורה, כותב רבינו אפרים שכל הפסוקים האלה נדרשים על לימוד התורה. תגיד לי, לימוד התורה זה חוק או משפט? התשובה היא, לימוד התורה זה בוודאי משפט. לימוד התורה זה הגיוני או לא הגיוני? כותב רבי ישראל סלנטר, אין לך דבר יותר הגיוני מאשר לימוד התורה. למה? כמו שאתה מבין, בן אדם קונה רכב חדש. קונה רכב חדש, ברוך הוא ברוך שמו, חשמלי לחלוטין, טכנולוגי, פאר הטכנולוגיה. הוא מגיע לסוכנות המכוניות, שם את הכסף כמה ששם, מקבל הידיים שלו מפתח של האוטו, היום אין מפתח, אבל אתה יודע, מה ש... אני יודע איזה צ'יפ הוא מקבל ככה בשביל הזה, ונותן לו סוכן מחירות, נותן לו חוברת 850 עמודים. 850 עמודים, אומר לו, כדאי לך לעבור על זה לפני שאתה מנסה את המכונית, כי יש פה כל מיני פונקציות, כל מיני עניינים, כדאי לך לעבור על החוברת. תגיד לי, זה חוק או משפט? לעבור על החוברת, זה חוק או משפט? זה דבר שהוא משולל היגיון? תשמע, לא יודע למה ביקשו ממני לעבור על החוברת. מה פתאום? זה הדבר הכי הגיוני בעולם. אם לא תעבור על החוברת, לא תדע איך לתפעל את המכונית הזאת. כותב רבי ישראל סלנטר, הקדוש ברוך הוא שם אותך בעולם
כדי שתתפעל את העולם, נכון? אבל אתה יכול לתפעל את העולם בלי חוברת, בלי חוברת הוראות. אתה לא תדע מה לעשות. ולכן נתן התורה, נתן הקדוש ברוך הוא את התורה, ואתה צריך ללמוד תורה על מנת לדעת איך לתפעל את העולם. אתה יכול לקרוא לדבר כזה חוק? מה פתאום? זה הדבר הכי הגיוני בעולם, וממילא זה עונה להגדרה משפט, זה לא עונה להגדרה חוק. וממילא נשאלת השאלה, אם הפסוקים האלה עוסקים בעסק התורה, למה קוראת לזה התורה זאת חוקת התורה? היה צריך לקרוא לזה, זה משפט התורה. משפט הוא דבר עם היגיון, דבר מוסבר, דבר עם שכל. חוק הוא דבר לא הגיוני, ולימוד התורה זה הדבר הכי הגיוני בעולם. היה מתאים לכתוב זה משפט התורה. זה שאלה אחת. שאלה נוספת כמובן, שאלה מתבקשת. באים חז"ל ונותנים לנו שתי דרשות שהן הכי סותרות בעולם. הכי סותרות אחת את השנייה. מצד אחד באים חז"ל ואומרים, פרה אדומה תמימה אשר לא עלה עליה עול. לא עלה עליה עול. מה זה לא עלה עליה עול? אומרים חז"ל, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אדם שהוא עוסק בתורה, זה בן חורין. הוא משוחרר, הוא פנוי. מצד שני אומרים לך חז"ל, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. מה הכוונה ממית עצמו? אדם צריך להרוג את עצמו. אדם יכול לעשות מה שהוא רוצה? לא, מה פתאום? אדם צריך לבטל את כל התאוות של הגוף, את כל הרצונות של הגוף. אדם צריך לכפות את עצמו לשבת וללמוד תורה. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. איך כותבת הגמרא על מה שכתוב בהמשך הפרשה בשירת הבאר? כתוב, וממדבר מתנה. וממדבר מתנה, אומרת הגמרא, מסכת עירובין בדף נון דלת, מסכת נדרים בדף נון ה, אומרת הגמרא, מה זה וממדבר מתנה? שאין התורה מתקיימת אלא במי שמשים עצמו כמדבר. אדם צריך להפקיר את עצמו לחלוטין, את הרצונות שלו, את התאוות שלו, את החשקים שלו, את הכל הוא צריך להפקיר. מי שמפקיר את עצמו לחלוטין כמדבר, הוא מקבל את התורה, הוא זכאי להתעלות בתורה. אבל אדם שיש לו חשקים, שיש לו רצונות, אדם כזה אומרים לו, סליחה, אם אתה לא מוכן להתמסר לתורה, התורה לא תתמסר אליך. מוריי ורבותיי, נשאלת השאלה, שאלה מאוד פשוטה, ועל השאלה הזאת אנחנו רוצים להתמקד היום בשיעור. השאלה היא כזאת, אדם שעוסק בתורה יכול לעשות מה שהוא רוצה או לא יכול לעשות מה שהוא רוצה? אם הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אני מסכים שתקרא לו בן חורין. אבל אם אתה אומר שהוא צריך להמית עצמו על התורה, אם אתה אומר שהוא צריך להפקיר את עצמו כמדבר, זאת אומרת לא להתייחס לשום רצון של הגוף, אל תקרא לזה בן חורין. בן חורין זה אחד כזה שיכול לעשות מה שבא לו. אדם שעוסק בתורה יכול לעשות מה שבא לו? התשובה היא ודאי שלא. ולכן אני רוצה להתחבר רגע אחד למאמר מאוד נפלא שמופיע בספר שנקרא תורתך חונני, של הגאון הצדיק רבי דורון דוד גולד, ושם הוא כותב רעיון מאוד מאוד נפלא. הוא עומד על השאלה הפשוטה הזאת, הסתירה הזאת שעולה מדברי חז"ל. מצד אחד אתה אומר אשר לא עלה עליה עול, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, זאת אומרת שאדם שעוסק בתורה יכול לעשות מה שבא לו. מצד שני אתה אומר אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה, זאת אומרת אדם שעוסק בתורה לא יכול לעשות שום דבר ממה שבא לו, אלא הוא צריך להרוג את כל הרצון שלו. אז איך אתה יכול לקרוא למי שעוסק בתורה, איך אתה יכול לקרוא לו בן חורין? מוריי ורבותיי, בוא נפשט את השאלה לשפה שלנו, לדברים פשוטים, אתה יודע, שנתחבר לרעיון המרכזי של השאלה. אדם שעוסק בתורה, יש סיכוי בעולם שהוא יכול לעשות מה שבא לו? התשובה היא הכי ברורה, אדם שעוסק בתורה לא יכול לעשות כלום ממה שבא לו, אלא הוא עושה רק מה שהשולחן ערוך אומר. לשולחן ערוך יש מה לומר בכל נושא. אתה קם בבוקר, איזה נעל אתה נועל ראשון, השולחן ערוך יש לו דעה בעניין הזה. אתה רוצה לקשור את הנעליים, איזה נעל אתה קושר קודם, שולחן ערוך נותן לך מה לזה. אתה רוצה לאכול, מה אתה אוכל עכשיו, שולחן ערוך יש לו מה לומר בעניין הזה. מתי אתה אוכל, לפני התפילה, אחרי התפילה, בא לך לאכול לפני התפילה, שולחן ערוך יש לו מה לומר בעניין הזה. אתה רוצה אחרי התפילה, אתה רוצה לשתות כוס קפה ואתה רוצה לאכול סנדוויץ' עם פסטרמה, אתה יכול לאכול את זה ביחד, שולחן ערוך יש לו מה לומר בעניין הזה. אתה מתקשר אליך חבר, אומר לך, תקשיב, אתה יושב על כיסא? אומר, כן, אני יושב. אומר, יופי, אתה עומד ליפול מהכיסא, עכשיו מה שאני עומד לומר לך. אני אומר לך, סליחה, אתה עומד לומר לי משהו על מישהו? הוא אומר, לא משהו על מישהו, אלא משהו משהו על מישהו מישהו. אני אומר לו, תשתוק. מה, זה לא מעניין אותך לשמוע? אני אומר, סופר מעניין אותי לשמוע.
רק מה לעשות, אתה נזכר בכל הרשימה שהחפץ חיים מביא בתחילת ספרו על הערורים, על הלווין, על ה... תגיד לי, אתה תסתבך עם כל זה? אז אתה לא יכול לשמוע מה שבא לך, אתה לא יכול לאכול מה שבא לך, אתה לא יכול להתלבש איך שבא לך. כל דבר יש לשולחן ערוך מה לומר. יש שם סימן שלם בשולחן ערוך. בן אדם נכנס לשירותים. היית בטוח, תראה, בשירותים, הרי אסור להרהר בדברי תורה. היית בטוח, אתה נכנס לשירותים, השולחן ערוך מחכה לך בחוץ. לא, מה פתאום? שולחן ערוך נכנס איתך לתוך השירותים. בדיוק, איך לשבת, ומה לשבת, ומה לעשות, ובאיזה יד לקנח. הכל יש לשולחן ערוך מה לומר. איך הגדיר את זה פעם רבי יחזקאל אברמסקי? הגדיר את זה כך. הוא אומר, מי שראה פעם את הרב מבריסק, רבי יצחק זאב סולובייצ'יק, הוא אומר, ראית את הרב מבריסק, ראית אותו עומד, יושב, הולך, חוזר, אוכל, מברך, חוזר, הולך לישון, ראית את כל זה? אמר הרב אברמסקי, לא ראית כלום. הוא אומר, אני אסביר לך איך אתה צריך להסתכל על התמונה הזאת. אתה יודע איך אתה צריך להסתכל על התמונה הזאת? ראית את הרב מבריסק עומד? זה אומר שהשולחן ערוך אומר שעכשיו צריך לעמוד. ראית אותו הולך? זה אומר שהשולחן ערוך אומר שעכשיו צריך ללכת. ראית אותו חוזר? זה אומר שהשולחן ערוך אומר שעכשיו צריך לחזור. כל מה שהוא עשה, הוא לא עשה, אלא אם כן הוא התייעץ קודם כל עם השולחן ערוך. מוריי ורבותיי, השולחן ערוך מלווה את האדם לכל מקום, כל רגע מהחיים, מרגע שאדם עומד על דעתו, רגע שאדם פותח את העיניים בבוקר, עד הרגע שהוא הולך לישון, גם איך אתה הולך לישון, גם על זה יש שולחן ערוך. לשולחן ערוך יש מה להתבטא בכל נושא, ואתה לא מתפטר ממנו בשום מצב, אין, אתה לא משאיר את השולחן ערוך בארון, ואתה יכול לעשות מה שבא לך. אני אתן דוגמה פשוטה, איפה זה תפס אותי. לפני כמה שנים נסעתי לארגנטינה לימים נוראים, הייתי שם מלפני ראש השנה עד מוצאי יום הכיפורים. זה היה תשפ"א, יום כיפור יצא ביום רביעי. למה אני מדגיש את זה? כי יום רביעי, כשיום כיפור יוצא יום רביעי, הדרך היחידה לחזור פה לארץ לפני חול המועד סוכות, זה אם אתה מספיק את הטיסה של יום רביעי בלילה, זאת אומרת מוצאי יום כיפור. אם לא הספקת את הטיסה הזאת, אז אתה מסתבך עם שבת, אתה לא יכול לנסוע ביום חמישי, כי בגלל האורך של הטיסה ובגלל פערי השעות, אתה לא תגיע פה לארץ לפני כניסת השבת. אז אתה לא יכול להספיק טיסה לפני שבת, וממילא אתה לא יכול להספיק טיסה לפני חג ראשון של סוכות, ויש לך שם יום טוב שני של גלויות. בקיצור, אם לא הספקת את הטיסה של מוצאי יום כיפור, אתה יש לך עוד הרבה זמן להיות בנחר. מוריי ורבותיי, היה יום רביעי, יום כיפור יוצא שם, אני יודע, משהו כמו 8:35, משהו כזה, והטיסה הייתה ב-10:30 בלילה, ויש לך 40 דקות נסיעה מאיפה שהייתי עד לשדה התעופה. עכשיו, לפני שיצאתי פה מהארץ, אני נשארתי פה את אשתי והילדים, נסעתי לבד. אשתי אומרת לי, תקשיב, אני מבינה שאם אתה לא תופס את הטיסה של מוצאי יום כיפור, אז אתה חוזר רק בחול המועד סוכות. אז דע לך שאם אתה לא תופס את הטיסה הזאת, מצידי אתה חוזר לארץ פה בשחייה. אין סיכוי בעולם שאתה נשאר שם עד אמצע חול המועד סוכות. ואני, מאחר ולא התכוונתי לעשות את הדרך בשחייה, אז הבנתי שאני צריך לתפוס את הטיסה הזאת של מוצאי יום כיפור. אז ערב יום כיפור, כבר ארזתי את המזוודה, ואתה יודע, גבר נוסע לבד, מה יש לו כבר לארוז, אתה יודע, חולצה אחת, מכנס אחד, זורק לתוך המזוודה, זה לא מקפל אפילו, זורק לתוך המזוודה, סוגר המזוודה, שלום על ישראל, יופי, ארזתי לפני כן, ותכננתי מיד איך שיוצא יום כיפור, אני תופס את המזוודה, ואמרתי, יצא יום כיפור, אני עם הקיטל, קיטל לבן, אני עם הקיטל, תופס את המזוודה, חיכה לי שם האוטו לקחת אותי לשדה התעופה. יופי, עכשיו, אני יהודי שומר תורה ומצוות, ולכן אני צם ביום כיפור. גיליתי דבר מאוד מאוד מעניין, אני לא יודע אם נתקלתם פעם בתופעה הזאת, אבל גיליתי דבר מאוד מאוד מעניין. אני, אחרי שאני צם ביום כיפור, אני נהיה רעב. ככה זה קורה. אני צם, ואז אני נהיה רעב. מוצאי יום כיפור, אני יכול, ברוך וברוך שמו, לאכול הרבה. עכשיו, אני טסתי עם חברת תעופה ארגנטינאית, אין שם אוכל כשר. אין אופציה לרכוש אוכל כשר במטוס. אז הבנתי שמי שיקח אותי יביא לי אוכל שאני אוכל לאכול. מוצא יום כיפור, הלו, הבן אדם רעב. אז כמובן, הביאו לי שם אוכל. אבל אני לא יודע, כנראה שדיברתי הרבה שם בדרשות שלי, כנראה דיברתי נגד תאוות האכילה ונגד ההשתעבדות הזאת לאוכל. כנראה שחשבו שאני אוחז בדרגות מאוד גבוהות בעניין הזה. הביאו לי סקית עם כמה, לא יודע, אתה יודע, זה משהו לנשנש בין הביסים, זה לא משהו להתקיים עליו. עכשיו אני, ברוך השם, צורך,
הביאו לי שקית עם איזה, אכלתי את זה עוד לפני שהגעתי לשדה תעופה, כבר לא נשאר כלום, לא נשאר פירור בשקית. ועכשיו יש לי טיסה 14 שעות מארגנטינה, לא לארץ, אין טיסה ישירה לארץ. 14 שעות אתה טס עד שאתה נוחת ברומא באיטליה. 14 שעות אני יושב במטוס, כולם מסביבי אוכלים, נבלות וטרפות, ואני אסור לי לבלוע תרוק אפילו, זה סכנה, כן? אסור לי ליהנות מהר. בקיצור, אני יושב שם, מתבשל במיץ של עצמי. אני מרגיש איך לאט לאט הבטן נדבקת לי לגב, אתה יודע, זה קורה. אתה מרגיש, אני נוחת סוף סוף, נחתתי באיטליה. הבן אדם רעב! רעב! עכשיו, באיטליה היה לי כמה שעות לחכות עד לטיסה שיוצאת לארץ. אני יושב שם כמה שעות, ושם באיטליה פעם ראשונה ראיתי דבר שחיפשתי הרבה שנים. יש לפעמים, אתה מסתכל, יש כאלה מודעות בעיתון של פיצריות, ויש לך שם תמונות של הפיצה, יש לך תמונות של הפיצה, ואתה רואה כאילו מרימים משולש אחד מתוך המגש, והוא נשאר מחובר, עם הגבינה צהובה, הוא נשאר מחובר למשולשים שבמגש. עכשיו אני שנים חיפה, איפה הפיצה הזאת? תגיד לי, איפה? אתה מגיע לקנות פיצה פה, מפוררים לך שם ארבע פירורים של גבינה צהובה בקושי, אתה לא יודע אם זה חלבי הדבר הזה. יכול להיות שמותר לך לאכול בשר מיד אחרי, אתה לא יודע אם זה חלבי. ופה אתה רואה כאילו משולשים עם גבינה צהובה נוטפת, אתה יודע, מחובר עדיין. שאלתי את עצמי, מאיפה הפיצות האלה? התשובה היא, באיטליה. באיטליה יש פיצות כאלה, והשדה תעופה באיטליה מלא, זה פיצה, זה אחד מהסמלים של איטליה, אז השדה תעופה באיטליה מלא בפיצריות כאלה. אז יש לך שם פיצות, יש לך בבטן רעב, יש לך בכיס כסף, מה נשאר עכשיו? לעשות תרגיל חיבור פשוט, פיצה פלוס בטן פלוס כסף, אתה יודע, לך תאכל, תהנה. בא אליי השולחן ערוך, אומר לי, תגיד לי, לא מצאת מה לעשות? מוצאי יום כיפור, תגיד לי, זה מה שרצית, זה מה שחיפשת להתגאל במאכלות אסורות? מה, אתה תאכל את הפיצה הזאת? זה מאכלות אסורות, אסור לך לגעת בזה. אמרתי, אבל הבן אדם רעב, אז נשארתי רעב. אני במקום לאכול פיצה, ספרתי שם בלטות בשדה התעופה. זה מה שיכולתי לעשות בזה. הגיע סוף סוף המטוס שלקח אותי לארץ, נחתתי פה בארץ, לקחתי מונית הביתה. איך שהגעתי הביתה, אשתי לא ראתה אותי שבועיים וחצי, מחכה לי בדלת. אומרת, ברוכים הבאים. אמרתי לה, זוזי רגע, זוזי רגע. דוך ישר למקרר, הבן אדם רעב. אחר כך נסדר את כל הברוכים הבאים והכל נסדר. אבל קודם כל, הבן אדם רוצה לאכול. מוריי ורבותיי, ושם תוך כדי שאתה סופר בלטות בשדה התעופה ברומא באיטליה, אתה אומר, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אין לך בן חורין. מה זה בן חורין? למי קראת בן חורין, אה? בן חורין זה אחד שעושה מה שבא לו. הדבר האחרון שעושה יהודי שומר תורה ומצוות, הדבר האחרון זה מה שבא לו. השולחן ערוך ירדוף אותו לאיטליה, ירדוף אותו איפה שהוא לא נמצא. השולחן ערוך נמצא איתו שם, ועושה לו נו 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 גדול עם היד. אתה לא יכול לאכול מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לשמוע מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לראות מה שאתה רוצה. אז למי קראת בן חורין? אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. למה הוא נקרא בן חורין? מוריי ורבותיי, שאלתי את השאלה הזאת פעם, הייתי בפאנל כזה עם צעירים, אז שאלתי את השאלה הזאת. אז אחד הצעירים מתנדב לענות, הוא אומר, אתה מציג את זה בצורה כזאת דרמטית, כזה סיפור. הוא אומר, עזוב, זה לא החיים. תגיד לי, באמת היה לך שם מלחמה אם לאכול את הפיצה או לא לאכול את הפיצה? באמת יש לך מלחמה כל בוקר? איזה נעל אתה שם קודם? איזה נעל אתה קושר קודם? יש לך מלחמה? לא, זה בא לך טבעי, נכון? אתה מתרגל בסופו של דבר, ולכן אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אמרתי לאותו צעיר, אמרתי לו, תקשיב, אני לא יודע עליך, אמרתי לך, לא יודע עליך, יכול להיות שאתה חריג, יכול להיות שאני חריג, אתה יודע מה? אמרתי לו, אני פשוט סובל מתופעה שאני לא יודע אם רבים סובלים ממנה, אבל אני באופן אישי סובל ממנה, באופן מובהק. ולתופעה שאני סובל ממנה קוראים יצר הרע. יש לי יצר הרע, מה אני אעשה? והיצר הרע שלי הוא אחד כזה שלא לא אוהב שמכתיבים לו מה לעשות, אתה יודע? הוא מדי פעם מתמרד, הוא מרדן, מה אני יכול לעשות? לי יש יצר הרע. אמרתי לו, אבל אתה יודע מה? גם אם נניח שלך אין יצר הרע, ואתה אומר שבסופו של דבר מתרגלים, ואז זה זורם לך באופן טבעי, אמרתי לו, נניח, אני זורם איתך. אמרתי לו, עדיין, אני סבור שזה לא עיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ואני אסביר לך מה אני מתכוון. רבותינו מלמדים אותנו, עיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם, זה דווקא במקומות שהוא צריך לנהל מאבק. לא מה שזורם לו באופן טבעי, מה שזורם לו באופן טבעי, כבודו במקומו מונח. מה שהוא צריך לנהל עליו מאבק, זה עיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. איפה אנחנו מוצאים דוגמאות לכך? לא חסר דוגמאות לכך, אבל אני אתן כמה דוגמאות.
דוגמה אחת, כותבת התורה הקדושה בפרשת וירא. כתוב שמה, כאשר הקדוש ברוך הוא הופך את סדום, כותבת התורה הקדושה, ויהי בשחת אלוקים את הרי הכיכר, ויזכור אלוקים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה, בהפוך את הערים אשר ישב בהן לוט. יופי. כותבת התורה, כשהקדוש ברוך הוא הפך את סדום, אז הוא זכר את אברהם והציל את לוט. אתה בטח נורא סקרן לדעת, מה הקדוש ברוך הוא זכר לאברהם? אומר שם רשי במקום, כותב רשי, מהו זכירתו של אברהם על לוט? נזכר שהיה לוט יודע ששרה אשתו של אברהם, ושמע שאמר אברהם במצרים על שרה אחותי היא, ולא גילה הדבר שהיה חס עליו, לפיכך חס הקדוש ברוך הוא עליו. יופי, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא זכר ללוט? שלפני שנים הגיעו לביקורת גבולות במצרים ושאלו את אברהם אבינו, תגיד לי מי זאת הגברת הזאת שמסתובבת איתך? אברהם אבינו ידע שאם הוא אומר שזאת אשתו אז יארגו אותו כדי לקחת אותה, אז לכן בשביל לסדר את העניין הזה הוא אמר זאת אחותי. ולוט היה שם, ולוט יכל, כן, הוא שמע מה שאברהם אבינו אמר, היה יכול לומר, חבר'ה, הוא סתם מוכר לכם טוטין, זה לא אחותו, זאת אשתו. ולוט לא אמר, כל הכבוד, את זה הקדוש ברוך הוא זכר ללוט. מביא הרב דסלר בשם הסבא מסלבודקה, בספר שלו מכתב מאליהו, מביא הרב דסלר, הוא אומר, אני לא מבין. הרגע, התורה סיימה לתאר את המסירות נפש העצומה שלוט היה מוכן למסור על מנת לארח את האורחים האלה שבאו שם להפוך את סדום. הוא היה מוכן לארח אותם בבית, היה מוכן להקריב את הבנות שלו לצורך העניין, הוציא אותם החוצה, קחו את הבנות שלי, העיקר תעזבו את האורחים. הוא היה מוכן להתקוטט איתם. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מכה את אנשי סדום בסנברים, אנשי סדום היו הורגים את לוט. היה מוכן למסור את הנפש כפשוטו. העיקר להכניס אורחים. עכשיו הקדוש ברוך הוא מחפש זכות ללוט, מה הקדוש ברוך הוא מוצא? כשאברהם אבינו אמר, זאת אחותי, הוא שמע את זה והוא לא אמר, לא נכון, זה אשתו, יופי, את זה הקדוש ברוך הוא, זה למה הקדוש ברוך הוא לא זכר את הכנסת אורחים של לוט? הכנסת אורחים עד כדי מסירות נפש. כותב הרב דסלר בשם הסבא מסלבודקה, בגלל שמה שלוט מכניס אורחים, זה לא חוכמה. אתה יודע למה זה לא חוכמה? כי הוא גדל בבית של אברהם אבינו. ובבית של אברהם אבינו, הכנסת אורחים, זה היה החיים. החדירו את זה לוורידים, זה היה החיים. הוא גדל על זה, הוא ינק את זה, זה הפך אצלו להיות טבע, זה הפך אצלו להיות תרגל. ודבר שאדם לא צריך להילחם עם עצמו, אלא זה בטבעו, זה בהרגלו, זה לא כזו, כבודו במקום המונח. כבודו במקומו מונח. מוריי ורבותיי, אומרים חז"ל במדרש, בגמרות, אומרים חז"ל, השם מסיני בא וזרח משעיר לעמו, הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש. מלמד שחזר הקדוש ברוך הוא על כל אומה ולשון, ואמר, אתם מוכנים לקבל את התורה? בא לבני ישמעאל, שאל אותם, אתם מוכנים לקבל את התורה? אמרו, מה כתיב בה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, כתוב לא תגנוב. אמרו, מצטערים מאוד, לא תגנוב, לא מתאים לנו. הלך לבני עשיו, שאלו, מה כתיב בה? מה היית מצפה? שהקדוש ברוך הוא, יש לו תשובה מוכנה, נכון? שישלוף אותה לכל האומות, שיגיד, כמו שהוא אמר לבני ישמעאל לא תגנוב, יגיד לבני עשיו לא תגנוב, יגיד גם לבני עמון לא תגנוב. למה הוא משנה את התשובה? לבני עשיו אומר לו תרצח, לבני עמון אומר לו תנעף. למה הקדוש ברוך הוא משנה את התשובה? אומרים חז"ל, התשובה היא פשוטה. לכל אומה הקדוש ברוך הוא אמר את מה שמתנגד להם בטבע, מה שקשה להם לקיים. כי זה עיקר קבלת תורה. קבלת תורה זה לא מה שזורם לך, זה לא מה שבא לך טבעי, זה מה שקשה לך, זה מה שיש התנגדות. זאת אומרת, שאיך ענה לי אותו צעיר? הוא אומר לי, לא, זה לא ככה, אדם מתרגל. מה שאדם מתרגל, כבודו במקומו מונח. איך אמר רבי שלום שבדרון? שלום שבדרון היה מוסר שיעור בזיכרון מוישה בירושלים כל שבת. לשיעור שהוא היה מוסר, היו מגיעים מלא, היה מפוצץ. למה? רבי שלום שבדרון דיבר מתוק. והוא היה מוסר את השיעור, היו מגיעים שם גם חבר'ה לא שומרי תורה ומצוות בכלל. באים, שמים כיפה לבנה על הראש, נכנסים בשביל לשמוע את השיעור. חבר'ה האלה היו שרופים על רב שולם שבדרון, היו מגיעים קבועים לשיעור. יום אחד מהבחורים הצעירים האלה ניגש לרב שולם שבדרון אחרי הדרשה, אומר לו, כבוד הרב, שהרב שבוע הבא לא יחפש אותי, כי שבוע הבא אני לא יכול להיות. אז אומר לו רב שולם שבדרון, מה קרה? הכל בסדר? כולם בריאים? אומר לו, כן, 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 כולם בריאים, ברוך השם. אומר לו, אז למה אתה לא מגיע? הוא אומר, פשוט שבוע הבא יש דרבי. אז הוא אומר לו, סליחה, מה יש שבוע הבא? הוא אומר, שבוע הבא יש דרבי. אומר לו רב שולם שבדרון, מה זה דרבי?
אומר לו, מה הרב, לא יודע מה זה דרבי? הוא אומר לו, לא, לא יודע מה זה דרבי. אומר לו, דרבי זה כדורגל, שתי קבוצות מאותו אזור שמתחרות אחת בשנייה. אז שבוע הבא יש דרבי אצלנו בשכונה, אני לא יכול לפספס את זה, זה בדיוק בזמן של השיעור, אני חייב ללכת לראות את הכדורגל הזה. אומר לו, רב שלום שבדרון, כדורגל אמרת? אומר לו, כן, כדורגל. הוא אומר לו, מה זה כדורגל? אומר לו, מה, הרב לא יודע מה, מה זה כדורגל? הוא אומר, תראה, את המוצר אני מכיר, אבל מה זה, הסיפור הזה שאתה מספר, זה לא יודע מה אתה... מה כדורגל? זה שתי קבוצות, 11 שחקנים פה, 11 שחקנים פה, יש חלוצים, יש הגנה, יש חלוצים, אלה צריכים להכניס גול לפה, אלה צריכים להכניס גול לפה, מי שמכניס יותר גולים, הוא המנצח. אומר לו, רב שלום שבדרון, נו, אז למה לא אמרת קודם? נו, עכשיו הבנתי, אבל אני עוזר לך בצ'יק. הוא אומר לו, איך הרב עוזר לי? הוא אומר, תראה, עכשיו שבת, בשבת אני לא יכול לעזור לך, אבל מחר ראשון על הבוקר, תבוא איתי, אנחנו הולכים למגרש הזה, איפה שאתה מספר, איפה שהולך להיות הזה, תביא איתך כדור, ואנחנו ניקח את הכדור הזה, נכניס לתוך השאר, נכניס כמה פעמים אתה רוצה, בשביל לנצח כמה פעמים אתה רוצה, נכניס, ננצח ותוכל לבוא שבוע הבא לשיעור. אומר לו, כבוד הרי, נכניס, הרב חושב זה ככה, הלא עומד שמה שוער, זה לא, נכניס, שמה שוער, הוא לא נותן שתכניס. אומר לו, רב שלום שבדרון, שוער, הבנתי, אבל תגיד לי, השוער הזה זה מלאך? הוא אומר, לא הבנתי את השאלה. אני שואל, אם השוער הזה זה מלאך, תגיד לי, הוא לא צריך שירותים מדי פעם? הוא לא צריך ללכת לאכול, לשתות, לישון? מה, הוא מלאך? אומר לו, כבוד הרב, הכי רחוק ממלאך שהרב יכול רק לדמיין. אין שום מכנה משותף בינו לבין מלאך, לא מלאך בכלל. אומר לו, לא מלאך, זאת אומרת שהוא כן צריך לשירותים, צריך לאכול, לשתות, לישון. אומר לו, כן, בהחלט. אומר, מצוין! אנחנו נחכה מתי שהוא הולך לאכול, או לשתות, או לישון, ואנחנו ניקח את הכדור, נכניס, כמה פעמים שאתה רוצה, תנצחו, ותוכל לעבור מה, שבוע הבא לשיעור. אומר לו, כבוד הרב, זה לא חוכמה. זה לא חוכמה, זה לא המשחק. המשחק הוא כשיש שם שוער, יש התנגדות, ואתה מצליח לעקוף את ההתנגדות, ולהכניס את הכדור, זה גול, אבל אם אין שם שוער, אם אין התנגדות, אז זה לא גול. אמר לו רב שלום שבדרון, יפה, אתה מסביר מאוד יפה. הוא אומר, תגיד לי, אתה מקשיב למה שאתה אומר? הוא אומר, תקשיב, זה שאתה מגיע פה כל שבוע לסיור, זה יפה, מאוד יפה. כבודו במקומו מונח, למה? כי אין התנגדות, אם אין התנגדות, אז זה לא שם המשחק. הוא אומר, שבוע הבא יש התנגדות, נכון? אם שבוע הבא תצליח לעקוף את ההתנגדות, ובכל אופן להגיע לסיור, זה גול. והבחורצ'יק הזה הגיע שבוע הבא לשיעור. כותב רב ישראל סלנטר, כותב באגרותיו באור ישראל, הוא כותב דבר מפחיד. הוא אומר, אדם שמקיים מצוות רק מה שמונח לו בטבע, רק מה שזורם לו, אדם כזה הוא פורק עול. פורק עול, כך קורא לו רב ישראל סלנטר. למה? כי כל דבר שהוא לא עול על צווארו, כל דבר שהוא עול על צווארו, הוא אומר, לא, זה קשה לי, מצטער. זאת אומרת, אדם כזה עושה רק מה שבא לו. וכל הרעיון של עבודת השם זה להתמסר ולשעבד את עצמך. לשעבד, איך אתה אומר? אנא עבדא דקודשא בריך הוא. אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אתה חושב שזה הגדרה שלי? זה הגדרה של הקדוש ברוך הוא בעצמו. אומר הקדוש ברוך הוא, כי לי בני ישראל עבדים. עבדי הם. אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. אין לי בעיה עם זה, ואני מוכן להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. וכל אחד שיושב פה, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. אבל תקרא לילד בשמו, קוראים לזה עבד. איך יכולים לבוא חז"ל ולומר, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? הדבר האחרון שאתה יכול לומר על מי שעוסק בתורה, זה שהוא בן חורין. הוא לא בן חורין, הוא עבד משועבד, כל החיים שלו משועבד לעשות נגד רצונו. אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו, וממדבר מתנה, אין התורה מתקיימת אלא במי שמפקיר עצמו כמדבר. איך אתה אומר לי, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? זה שאלה אחת, אני רק רוצה להצמיד לזה שאלה נוספת. חז"ל, מאיפה חז"ל לומדים שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? כתוב, כשמשה רבנו יורד מהר סיני, כתוב, והמכתב מכתב אלוקים חרוט על הלוחות. אומרים חז"ל בפרקי אבות, אל תקרי חרוט אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מוריי ורבותיי, זה כבר היה מזמן, זה היה בפרשת כי תישא, אבל אני מתאר לעצמי שחבר'ה פה עם זיכרון טוב. בפרשת כי תישא, כשבעל הקורא הגיע לפסוק הזה, והמכתב מכתב אלוקים
חרות על הלוחות. בעל הקורא קרא את זה חרות על הלוחות, או קרא את זה חירות? חרות. קרא את זה חרות? אז הוא מה? הוא מתכחש לדברי חז"ל. חז"ל אומרים, אל תקרא חרות, נכון? חז"ל, הנה, בחז"ל מדברים ברור, נכון? אומרים חז"ל, אל תקרא חרות, אלא חירות. בא בעל קורא, לא רק פה בבית כנסת, בכל הבית כנסת שאני מכיר, שאלתי את השאלה הזאת לא מעט אנשים, כולם אמרו לי, אצלם בעל הקורא בבית כנסת קורא חרות, לא הבנתי, אבל חז"ל אומרים, אל תקרא חרות. אז למה אתה מתעקש? מה, אתה יותר חכם מהם? לכן פשוט, וככה מובא בכל הספרים, שבכל מקום, זה לא קריא וכתיב. יש דבר שנקרא קריא וכתיב. כתוב ככה, וקוראים את זה אחרת. אבל פה זה לא קריא וכתיב. בכל מקום שחז"ל באים ואומרים, אל תקריא כך, אלא כך, לא הכוונה אל תקריא, כי הבעל קורא ימשיך לקרוא את זה כמו שזה כתוב. אלא שיש פה דרש, שהוא מרכיב יחד עם הפשט, יש פה איזה תשלובת, איזה תרכובת. הפשט הוא חרות. מה זה חרות? מה זה חרות על הלוחות? חרות על הלוחות, כן, אתה לוקח איזשהו חתיכת ברזל ועושה, כן, עושה חורט, כן, חורט. אז מישהו אמר לי שהיה לו רכב 4 על 4. אז ברכב 4 על 4, אז היה כתוב לו על הרכב 4 כפול 4, כן? אז איזה ילד, כזה נודניק, היה קבוע, רכב חדש, הגיע מהסוכנות, איזה ילד נודניק לקח איזה מתכת כזאת, ועשה שווה 16. שווה 16. הבן אדם לקח את הרכב שלו למוסך, פחחות, לסדר את זה, זה רכב חדש, ניילונים, מבריק, לא חבל ככה, שווה 16. טוב, אז סידר את זה, יומיים אחרי שהוא סידר את זה, עוד פעם, איזה נודניק אחד, שווה 16. בקיצור, 3-4 פעמים כאלה שהוא לוקח את הרכב לפחחות, לוקח איזה פחחות, מחזיר את זה, תמיד שהוא מחזיר את זה, שווה 16. פער הזה, מישהו אמר לו, תקשיב, יש לך זנודניק, חבל, כמה פעמים תיקח את זה לפחח? אז הוא החליט לקחת את זה לפחח, שיעשה את זה בצורה יפה. אתה יודע, במקום שמישהו יחקוק לו על הרכב, ככה שווה 16, שיעשה את זה בצורה יפה, מקצועית. שיעשה כמו שכמו 4 על 4, שיעשה שווה 16. אז הוא לקח, עשה 4 על 4, שווה 16. שם את הרכב בחנייה, למחרת מישהו חרט לו וי, וי גדול כזה. הנה, נכון, כל הכבוד, צודק. מוריי ורבותיי, אז זה חרות, חרות על הלוחמה, חרות, שאתה חורט. זה הפשט. מה הדרש? הדרש, אל תקריא חרות, אלא חירות. שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מה הקשר בין הפשט, שזה חרות, חקיקה כזאת, לבין הדרש, אל תקרי חרות אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מוריי ורבותיי, בשביל זה אני רגע אחד חוזר לשאלה הקודמת ששאלנו, איך אתה יכול לקרוא לבן אדם שמתנהל על פי ההלכה, שחי על פי שולחן ערוך, שהוא שומר תורה ומצוות, איך אתה יכול לקרוא לו בן חורין? הרי אין דבר יותר רחוק מאשר בן חורין, בגלל שהוא לא יכול לעשות מה שבא לו, הוא תמיד משועבד לעשות מה שההלכה דורשת ממנו, מה שהתורה דורשת ממנו, מה שהקדוש ברוך הוא דורש ממנו. למה קוראים לזה חז"ל, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? כותב הספר תורתך חונני, הוא כותב שם דבר מאוד נפלא, יסוד עצום, יסוד שבאמת הוא אחד מהיסודות הכי הכי עמוקים והכי פשוטים ביהדות, אבל זה יסוד שמלמד אותנו הרמב״ם בהלכה שלא נוגעת לנושא הזה בכלל, הלכה שנמצאת בסיטואציה לא נעימה בכלל, סיטואציה נקראת סיטואציה של גירושין. אתה יודע, גירושין זה לא נעים, אבל התורה לא מתייחסת רק למצבים נעימים, התורה מתייחסת גם למצבים לא נעימים. מה גם שלפעמים, כן, בדרך כלל גירושין אז מזבח מוריד דמעות, אבל איך, לא זוכר אם סיפרתי פה פעם, היה יהודי אחד שהגיע לרב, כל כולו נסער. הוא אומר, כבוד הרב, אתמול אשתי הכינה לי כוס תה, שמה לי רעל בתוך התה, היא ניסתה להרעיל אותי. אשתי ניסתה להרעיל אותי. אז הרב אומר לו, באמת אתה רציני? הוא אומר, כן, היא ניסתה להרעיל אותי. הוא אומר, כבוד הרב, מה אני עושה? הוא אומר, תן לי את המספר טלפון שלה, אני אדבר איתה, אני אראה מה זה. אז הוא נתן לרב את המספר טלפון של אשתו, והרב אומר לו, תחזור אליי מחר, אני אדבר. בקיצור, הוא חוזר אליו מחר, הוא אומר, נו, הרב, התקשר לאשתי? הוא אומר, כן, התקשרתי. הוא אומר, נו, הוא אומר, זאתי, 4 שעות לא ירדה לי מהקו. 4 שעות, אני מנסה לסיים איתה את זה, 4 שעות לא ירדה לי מהקו. הוא אומר לו, נו, כבוד הרב, ושורה תחתונה מה? הוא אומר, שורה תחתונה, אני במקומך הייתי שותה את התה. במקומך אני הייתי שותה את התה, כן? מוריי ורבותיי, אבל גירושין באופן כללי, אתה יודע, זו סיטואציה לא נעימה, אבל יש תקלות, יש תקלות. הכלל הבסיסי ביותר
גירושין זה שגירושין מתבצעים על ידי גט. והגט חייב להיכתב בהסכמת הבעל. גט שנכתב שלא בהסכמת הבעל, אפשר לעשות איתו המון דברים טובים. למשל, אפשר לקנח איתו את האף. למשל, אפשר להשתמש בו בתור סימניה בספר. אתה יכול לעשות איתו הרבה דברים טובים. יש דבר אחד שאתה לא יכול לעשות איתו, אתה לא יכול לגרש איתו, כן? גט שנכתב שלא בהסכמת הבעל, פסול לגירושין, נקודה, סוף פסוק, אין על מה לדבר. יופי. בא הרמב״ם בהלכות גירושין ומדבר על סיטואציה שממה שאני שומע מדיינים, סיטואציה מאוד שכיחה. כי לצערנו הרב, בדרך כלל גירושין זה לא כולם באים ונחמדים ונעימים ומסבירי פנים. בדרך כלל גירושין זה יש שם איזשהו, יש שם איזה מאבק סמוי או גלוי. אז בקיצור, מגיעה אישה לבית הדין, והיא אומרת לבית הדין, היא אומרת, תקשיבו, אני עשיתי פעם אחת טעות בחיים שלי, אנחנו לא מלאכים, אנשים עושים טעויות, נכון? אבל אתה עושה טעות פעם אחת, אתה צריך לשלם על זה אחר כך כל החיים, תגיד לי. עשיתי טעות, התחתנתי עם הבן אדם הזה, בסדר, עשיתי טעות. עכשיו אני צריכה לשלם על זה כל החיים ולהיות איתו. אני רוצה להתגרש ממנו. מבררים מה הסיפור שם, מתברר, בן אדם באמת לא בסדר, מושחת, לא עבד על מידותיו, באמת בן אדם לא טוב. אז בית הדין מזמינים את הבן אדם, בו, מזמינים אותו לבית אלה הזה, הוא מגיע שם לבית הדין, אומרים לו, תקשיב, אשתך רוצה שתגרש אותה, אז בבקשה, בבקשה. הוא אומר, תקשיבו, אתם יכולים קפוץ שמיניות באוויר. אני אותה לא מגרש נקודה, זהו, שלום, לא מעניין אותי לשמוע. אומרים לו, אתה תגרש אותה, לא אגרש אותה, תגרש, לא אגרש אותה. בקיצור, מתווכחים בהתחלה בדרכי נועם, אחר כך מתחילים להפעיל קצת יותר, להפעיל מרפקים. בשלב מסוים רואים שהבן אדם נודניק, הנודניקים של כל הזמנים, באים אליו ואומרים לו, תקשיב, אומר לו מזכיר בית הדין, או שאתה מגרש את אשתך, או שאנחנו קוראים לבוריס. הוא אומר, מי זה בוריס? הוא אומר, תקשיב, את בוריס אנחנו שומרים כנשק יום הדין, אנחנו אפילו לא מכניסים אותו לאולם פה, כדי שלא יופיע לך אחר כך בסיוטים, בביעוטי לילה. אם אתה תראה אותו פעם אחת, הוא מופיע לך בביעוטי לילה מעתה ועד עולם. אז כדאי לך לגרש אותה, בשביל שלא נצטרך להביא את בו. אז הוא אומר, חבל על המילים שלכם, איומי סרק. אני אותה לא מגרש, נקודה. אז מזכיר בית הדין אומר, בוריס, בוא רגע. ופנימה לתוך אולם בית הדין נכנס אוג מלך הבשן בגרסה מסוימת. הבן אדם 2.20 מטר גובה, 250 קילו. אתה רואה שמדובר ביכולות פנומנליות. אומר לו מזכיר בית הדין, תכיר, זה בוריס, יש לו כושר שכנוע מצוין. הבן אדם הצליח לשכנע את גדולי העקשנים. עוד לא יצא אחד שבוריס לא הצליח לשכנע. או שאתה נותן גט עכשיו, או שאתה כותב גט, או שבוריס ישכנע אותך למה זה כדאי לך. הוא אומר, חבל על המילים שלכם, אני לא מגרש, חבל על המילים. אומר לו מזכיר בית הדין לבוריס, בוריס, קצת עיסוי בכתפיים, אתה יודע, רק תן לו להרגיש במה מדובר. והבן אדם ניגש, נותן לו עיסוי בכתפיים, פצפץ לו אותם. הוא צועק, תעזוב אותי, אבל אני לא נותן גט. אומר, אתה נותן גט או לא נותן גט? לא נותן גט. אומר, מזכיר בית הדין לבוריס, בוריס, תעשה טובה, תשתמש בכל כושר השכנוע שלך. תן לו הסברה, תן לו הסברה כמו שאתה יודע. ובוריס נותן, מפליא בו את מכותיו. ורגע לפני שהאישה הזאת הופכת להיות מותרת מדין אלמנה, רגע לפני שהיא הופכת להיות מותרת מדין אלמנה, אז הבן אדם צועק שם מהרצפה, תעזור אותי, אני אתן גט. אומר, אתה תיתן גט? כן, אני אתן גט. והוא מצוין, יופי. אתה רואה, בוריס, תודה, הצלחת לשכנע עוד אחד. וכותבים גט. שואל הרמב״ם, תגיד לי, הגט הזה כשר או פסול? אתה היית אומר, צד אחד, תקשיב, אם אתה צריך הסכמה של הבעל, אתה לא יכול לקרוא לדבר כזה הסכמה, בן אדם פה צעק חצי שעה שהוא לא מוכן. הרגע האחרון, לפני שהפכו אותו לגל של עצמות, בסדר, בלית ברירה. הוא אומר, עדיף לו לצאת מפה בחיים, אבל אתה לא יכול לקרוא לזה הסכמה. שואל הרמב״ם, הגט הזה כשר או פסול? אומר, הרמב״ם, הגט כשר למאדרין מן המאדרין. אבל הרמב״ם לא יכול להשאיר אותך ככה בלי להסביר, ולכן הרמב״ם מסביר. ואני רוצה, במקום לצטט את לשונו של הרמב״ם, אני רוצה להסביר מה עומד מאחורי המשפטים הקצרים שכותב הרמב״ם. אז הנה דבריו של הרמב״ם בהרחבה מסוימת. מוריי ורבותיי, אומר לנו הרמב״ם, בן אדם נכנס למכולת, רואה על המדף מוצר חדש. סקרן אותו נורא לדעת מה זה המוצר הזה. מה הוא עושה כדי לדעת? התשובה היא, לוקח את המוצר, יש על זה רשימה של רכיבים. בודק מה הרכיבים. אומר הרמב״ם, בן אדם רוצה לדעת מה זה בן אדם, מה זה בן אדם. אומר הרמב״ם, יש רשימה של רכיבים. אז ברוך השם, זה לא צמוד לנו בתווית על הגב, אבל רשימת הרכיבים מופיעה בחומש, בפרשת בראשית, כותבת התורה כך,
וייצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. זה הרכיב הראשון. מה זה אפר מן האדמה? מישהו יכול להסביר את המילים? זה היה פעם החתם סופר בתור ילד בן 3. היה בתלמוד תורה, והמלמד שלו, המחנך שם בכיתה, קרא את הפסוק וייצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. ותרגם, למדו שם ביידיש, בשפה המדוברת הייתה יידיש, אז הוא תרגם את זה ליידיש. התרגום היה, וייצר השם אלוקים את האדם, חול מהחול. חול מהחול. אפר מהאדמה. חול מהחול. אז החתם סופר שאל, מה זה חול מהחול? כאילו, מאיפה לוקחים חול אם לא מהחול? זה חול מהחול, אפר מן האדמה. אז הרבה שלו אמר לו, המלמד שם, אז שתוק, שתוק, אל תשאל שאלות. אז הוא אומר, הרבה, אבל אני רוצה להבין. מה שתוק? הוא אומר, אבל אני רוצה להבין. קח את הילקוט שלך, אז תלק הביתה. אתה יודע מה עושה רבה, הוא לא יודע תשובה. אז זה הפתרון הכי פשוט, קח את הילקוט, תלק הביתה. אז כן, החתם סופר, לקח את הילקוט, תלק הביתה, הגיע הביתה, אבא שלו שאל אותו מה קרה. אז הוא אומר, לא יודע, שאלתי שאלה, והרבה אמר לי, תלק הביתה. הוא אומר לו, מה שאלת? הוא אומר, שאלתי, הרבה אמר, אפר מן האדמה, זה חול מהחול. אמרתי, לא, והרבה, מאיפה לוקחים חול אם לא מהחול? מה זה אפר מן האדמה? אומר לו, על זה הוא זרק אותך הביתה? הוא אומר, כן. אז האבא לקח את הילד שלו, לקח אותו לרב נוסן אדלר. רבי נתן אדלר היה קודש קודשים, היה רבו של החתם סופר בהמשך. לקח אותו, הוא אומר לו, הילד שאל את השאלה הזאת, ועל זה הרבה שלו בכיתה זרק אותו הביתה. הוא אומר לו, הילד, ילד בן 3 שאל שאלה כזאת? הוא אומר, אם ילד כל כך חכם לשאול שאלה כזאת, אל תשלח אותו חזרה לחדר הזה. שב תלמד איתו אתה. שב תלמד איתו אתה, זה שאלה עצומה. מוריי ורבותיי, אתה פותח את הפסוק ואתה רואה שבאמת המפרשים, חזל במדרש, מתקשים בהסבר המילים אפר מן האדמה. בא הפנים יפות. אומר הפנים יפות, אתה יודע מה זה אפר מן האדמה? אדמה היא לא אחד מיסודות הבריאה. אדמה בעצמה מורכבת מארבע יסודות. כל פריט שאנחנו רואים מורכב מארבע יסודות. אדמה מורכבת מארבע יסודות. יסוד האש, יסוד המים, יסוד הרוח ויסוד האפר. יסוד האפר זה היסוד הנמוך ביותר. אפר מן האדמה, כותב הפנים יפות, פירושו של דבר, מהחלק הירוד ביותר של החלק הירוד ביותר בבריאה. מהלמטה של הלמטה. זה וייצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. אתה מסתכל על הרכיב הראשון ברכיבים, לא נעים, לא נעים. הנמוך של הנמוך, הכי הכי למטה. זהו, בזה זה נגמר? רחמנא ליצלן, אם בזה זה היה נגמר. הקדוש ברוך הוא הכניס שם עוד רכיב, שהוא קריטי. איך קוראים לרכיב הנוסף? ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אומרים חז"ל, מה זה ויפח באפיו נשמת חיים? מן דנפח, מדילי נפח. הקדוש ברוך הוא נפח בכל אחד נשמה, שהיא חלק אלוקה ממעל. ונוצר לך פה תרכובת כזאת שנקראת גוף ונשמה. מה זה הגוף? זה אפר מן האדמה, הירוד ביותר. מה הגוף רוצה? הגוף רוצה כל מה שחומרי, כל מה שעולם הזה, כל מה שתאוותני, תן לו שתי מנות פלאפל, עם אמבה וצ'יפס ותחינה, ואם אתה יכול לתת לו עוד חצי מנה אחר כך גם טוב, תן לו עוד חצי קילו בורקס, תן לו לאכול, אתה יודע, מגנום, לגלות את התענוג המושלם, תן לו יולו, יולו, אתה יודע מה זה יולו, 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 אני שנים לא ידעתי מה זה יולו, אתה יודע, מה זה יולו? מה זה המילה הזאת? עד שמישהו גילה את אוזנה, יולו זה ראשי תיבות בכלל. עכשיו, אני דובר השפה האנגלית, סקרן אותי, ראשי תיבות של מה זה? אז כתוב שם בפנים, אם אתה מרים את המכסה, כתוב שם, יולו זה ראשי תיבות, you only live once. אתה חי רק פעם אחת. פירושו של דבר, מילא היה לך הזדמנות נוספת, אתה יודע, היית מגיע לפה לביקור פעם נוספת. לא אכלת בפעם הראשונה, תאכל בפעם השנייה. אבל נבס, אתה חי רק פעם אחת. מה, אתה תפסס את זה? אתה לא תסלח לעצמך בחיים. מוריי ורבותיי, זה הגוף, זה הגוף. הגוף רוצה, תן לו עוד אוכל, תן לו עוד תאווה כזאת, עוד עולם הזה כזה, תן לו, זה מה שהגוף רוצה. מה הנשמה רוצה? הנשמה רוצה דבר אחד. דבר אחד, הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. הנשמה רוצה לעשות רצון הבורא, התברך נקודה. זהו, זה הדבר היחיד שהנשמה רוצה. הגוף רוצה כל מה שתאוותני וחומרי, והנשמה רוצה דבר אחד בלבד. היא רוצה לעשות רצון הבורא, התברך. מוריי ורבותיי, בא הרמב״ם וכותב, אומר הרמב״ם, תראה, הבן אדם הזה הגיע עכשיו, נכנס לתוך בית הדין וצועק, צועק, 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 שהוא לא מוכן לגרש את אשתו. שואל הרמב״ם, בוא שנייה נסתכל רגע אחד, נמקד את המבט. מי צועק פה? מי צועק? אומר הרמב״ם, אתה יודע מי צועק? הגוף צועק. הגוף צועק.
הגוף מחזיק את המגפון וצועק, הרבה פעמים את הגוף אפשר לשמוע הרבה יותר בקול. הגוף צועק. אומר הרמב״ם, ואז מה עשו בית הדין? קראו לבוריס. בוריס, בוא רגע. ומה בוריס עשה? בוריס עשה מה שהוא יודע לעשות. ובוריס יודע לעשות דבר אחד. אתה יודע מה הוא יודע לעשות? פרק את העצמות. או במילים אחרות, לשבור את הגוף. זה מה שבוריס יודע לעשות, הוא יודע לשבור את הגוף. ואחרי שאתה שובר את הגוף, יש פה פחות גוף, פתאום, אתה יודע, קילפת פה איזה קליפה, אתה יודע מה אתה שומע עכשיו? הבן אדם מהרצפה צועק, כן, כן, אני אכתוב גט, אני אכתוב גט. אומר הרמב״ם, אתה יודע מי אמר עכשיו? אתה יודע מי צעק עכשיו? מי שצעק עכשיו זה הנשמה. והנשמה מה רוצה לעשות? דבר אחד בלבד. הנשמה רוצה לעשות רצון הבורא יתברך. ואם בית הדין פסקו שזה רצון הבורא יתברך, שזה מה שצריך לעשות, זה רצון הבורא יתברך, וזה מה שהנשמה רוצה לעשות. אומר הרמב״ם עכשיו, למי תיתן יותר משקל בקביעת ההחלטות? למי תתייחס יותר ברצינות? לגוף או לנשמה? אומר הרמב״ם, כל זמן שרק הגוף מתבטא, טוב, מה אתה יכול לעשות? הגוף פה מתבטא. אבל ברגע ששמעת גם את הנשמה, אז עם כל הכבוד לגוף, הגוף נמצא פה 120 שנה, אחר כך מחרסמים אותו תולעים בקבר. אבל הנשמה, הנשמה היא נצחית. ולכן כשסוף סוף הצלחת לשמוע את הנשמה, בוודאי שאתה תתייחס למה שהנשמה אומרת. ולכן הגט הזה הוא גט כשר. כך כותב הרמב״ם בהלכות גירושין. אבל בעצם הוא מלמד אותנו על המלחמה הזאת שכל אחד יודע, כל אחד מאיתנו מכיר. מלחמה שמתנהלת כל החיים בין הגוף מצד אחד לבין הנשמה מן הצד האחר. מוריי ורבותיי, כותב הספר תורתך חונני, הוא אומר, וזה הכוונה במשפט, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. כך מסביר גם המדרש שמואל לרבי שמואל דיוזידה, שמה בפרק ו' מפרקי אבות, על המשנה הזאת, ככה הוא מסביר. אבל בספר תורתך חונני הוא ככה מרחיב את הדברים ומטבל אותם. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. למה? בגלל שההגדרה הכי הכי פשוטה ונכונה למילים בן חורין, בן חורין זה אחד שעושה מה שבא לו. זה בן חורין! בן חורין זה אחד שעושה מה שבא לו, וזה נכון! שאלה, כשאתה אומר מה שבא לו, בא למי? בא למי? לגוף או לנשמה? זה השאלה. אם אתה מסתכל על העולם במבט של גוף, במבט של 120 שנה, אז התורה קובלת, ההלכה משעבדת, השולחן ערוך מתערב לך בחיים בכל צומת, וזה קשה, זה קשה, למי זה קשה? זה קשה לגוף, לגוף. אבל אם אתה מסתכל על החיים במבט של נשמה, איך הוא מגדיר את זה שם הספר תורתך חונני, הגדרה יפה, כל מה ששעבוד הוא לגוף, חירות הוא לנשמה. כי מה הנשמה רוצה? הנשמה רוצה דבר אחד בלבד, לעשות רצון הבורא יתברך. באים חז"ל ורוצים לתת לך הגדרה למושג בן חורין. איך אני אתן לך הגדרה למושג בן חורין? דרך משקפיים של 120 שנה, או דרך משקפיים של נצח? באים חז"ל ואומרים, מה, אני אתייחס לגוף? הגוף נמצא פה 120 שנה. לא זה מה שנקרא חירות. חירות, אתה רוצה לצמצם אותה ל-120 שנה בלבד? חבל! אתה יכול לדבר על חירות במושגים של נצח. ולכן באים חז"ל ואומרים, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. כי מי שעוסק בתורה עושה את רצון הנשמה, והנשמה רוצה דבר אחד בלבד, לעשות רצון הבורא יתברך. נמצא שבן אדם שעושה את רצון הנשמה, עושה מה שבא לו, מה שבא לו, מה שבא למי, מה שבא לנשמה שלו. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מוריי ורבותיי, עם הדברים האלה אנחנו יכולים להתקדם צעד אחד נוסף. באים גם רבי יצחק קוטנר בספר שלו פחד יצחק במאמרים לחג השבועות, וגם להבדיל בין חיים לחיים, הגאון הגדול רבי ברוך דוב פוברסקי, ראש ישיבת פונוביץ', בספר שלו שנקרא בד קודש בפרשת כי תישא. והם כותבים איך זה משלב את הדרש והפשט. הדרש הוא, הפשט הוא חרות על הלוחות, דהיינו חקוק, חקוק. הדרש הוא חרות, אל תקרי חרות, אלא חירות שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. באים רבותינו ומסבירים לנו כך. מוריי ורבותיי, משה רבנו הוריד את הלוחות מהר סיני. כתוב שני לוח, כתוב שמה, כותב את התורה הקדושה, ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו. מה זה בידו? ביד, לא, שתי ידיו, זה היה כתוב בידיו, נכון? אם כתוב בידו, הכוונה היא ביד אחת. איך הוא החזיק את הלוחות? יד אחת.
יופי. או, זה ציני. אם אתה מצליח להחזיק ביד אחד, זאת אומרת, או שיש לך הרבה כוח, או שהלוחות ממש קלים. וישלך, כשהוא שבר את הלוחות, וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר. מה זה מידיו? משני ידיו. שואל רבנו בחיי שמה, בפרשת כי תישא. הוא אומר, אני לא מבין. דבר שעד לפני רגע משה רבנו הצליח להחזיק ביד אחת, עכשיו הוא לא מצליח להחזיק בשני ידיים? זה כל כך כבד שהוא משליך את זה מהידיים שלו ושובר אותם? לפני רגע הצלחת להחזיק את זה ביד אחת. מה קרה? כותב רבנו בחיי, הוא אומר, פשוט מאוד. הוא אומר, תגיד לי, יצא לך פעם להיכנס לחתונה, ואתה נראה כזה חבר'ה מן עם כתפיים רחבות, אומרים לך, תקשיב, החתן עכשיו זה מגיע, תקח אותו על הכתפיים, תרקוד איתו על הכתפיים, אתה לוקח, כן? 89 קילו החתן הזה שוקל, אבל ברוך השם, הכתפיים שלך מצליחות להחזיק, ואתה עושה איתו כמה סיבובים בתוך המעגל. יופי. הבן אדם הזה חי עד 120, לאורך כל שנותיו, דבר שהוא לא הגיוני, אבל ברוך השם, ככה הצליח, לאורך כל שנותיו, שמר על אותם 89 קילו. מאז שהוא חתן, הוא שוקל 89 קילו, עד גיל 120, עצם את העיניים בפעם האחרונה, 89 קילו, מדויק, 0-0. אתה מגיע ללוויה שלו, ואתה צריך לסחוב אותו. שמה, ברוך הוא ברוך שמו, מגיעים שמה שישה גברתנים, שתיים מקדימה במיטה, שניים מאחורה במיטה, ועוד שניים באמצע, והם צריכים להתחלף כל 4 דקות, מחליפים אותם, כן, כי זה כל כך כבד. שואלים חז"ל, מה קרה? זה אותם 89 קילו. הצלחת לסחוב את זה על הכתפיים לבד, עכשיו אתה צריך עוד 5 חבר'ה שיעזרו לך? מה קרה? אומרים חז"ל, פשוט מאוד. חי, נושא את עצמו. אדם שהוא חי, נושא את עצמו, ולכן הוא שוקל פחות. אתה מתאמץ פחות כדי לסחוב אותו. מת! הוא לא חי. אם הוא לא חי, הוא לא נושא את עצמו. אז צריך לסחוב, לסחוב אותו זה קשה. אומר רבנו בחיי שמה, דע לך, שהלוחות והכתב הם כמו גוף ונשמה. כמו גוף ונשמה. וכמו שכל זמן שהנשמה בתוך הגוף, אז החי נושא את עצמו, והוא קל יותר. כך משה רבנו, כל זמן שהיו האותיות על הלוחות, משה רבנו יכל באחת מידיו, בידו הוא יכל לסחוב את הלוחות. ברגע שהאותיות פרחו מהלוח, פרחו מהלוח, אז כבר אין נשמה בתוך הגוף. אם אין נשמה בתוך הגוף, אין חי נושא את עצמו, אין חי נושא את עצמו, הוא אפילו בשני הידיים שלו לא יכול היה לשאת את הלוחות. מוריי ורבותיי, מה שמלמד אותנו רבנו בחיי, הוא אומר, הלוחות על גבי הלוח זה כמו נשמה בתוך הגוף. כותב רבי יצחק קוטנר, כותב עבד קודש, כותב רבי ברל פוברסקי, הם אומרים, פירושו של דבר, זה, הכתב זה נשמה, הגוף זה לוח, לוח. אומר, אם הכתב הוא בדיו, זה דיו, אז יש לך לוח, ועל זה יש לך דבר נפרד לחלוטין, שזה כתב. אז יש לך נשמה וגוף, הם שתי דברים. שתי דברים שבדרך כלל סותרים אחד את השני. ואז מתנהלת מלחמה כל החיים, ולפעמים הגוף רוצה לעשות משהו מסוים והנשמה לא נותנת לו, לפעמים הנשמה לא רוצה לעשות משהו מסוים והגוף לא נותן לה, ואז אתה באמת שואל את עצמך, איך אתה יכול לקרוא לדבר כזה בן חורין? כי הרי הוא לא, או שהנשמה משועבדת או שהגוף משועבד. כותב עבד קודש, הוא אומר, אבל אם הכתב הוא לא דיו שמונח על גבי הלוח, אלא הוא חקוק, הוא חרוט על הלוחות, אז אין לך פה שתי דברים. זה הכל דבר אחד. הכתב הוא לא דבר בפני עצמו. הוא חרוט, הוא חרוט בתוך הלוח. הוא לא עומד בפני עצמו. פירושו של דבר, הגוף והנשמה הם לא שתי דברים נפרדים. הנשמה חקקה את עצמה לתוך הגוף. הנשמה עשתה, השפיעה על הגוף ברמה כזאת, שהיא והגוף הם לא שתי דברים שמתנהל ביניהם מאבק, שמתנהלת ביניהם מלחמה. אלא זה חקוק, זה חרוט על הלוחות. ברגע שזה חרוט על הלוחות, שהנשמה היא חקוקה בתוך הגוף, אז אל תקרי חרוט אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. כי לא מתנהל מאבק בין הגוף לבין הנשמה. מתנהל מאבק רק איפה שזה דיו שכתוב על גבי, אבל איפה שזה חרוט, איפה שזה חקוק בתוך הלוח, אז הגוף והנשמה הם דבר אחד, לא מתנהל ביניהם מאבק, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מוריי ורבותיי, זה השילוב של הדרך.
המדרש והפשט. בא רבנו בחיי אצלנו בפרשה ועומד על שאלה שאותה הזכרנו בתחילת הדברים. אומרים לנו רבותינו, כותב אחידה בשם רבנו אפרים, שכל הפסוקים בתחילת הפרשה שעוסקים בפרה אדומה, בתומעת מת, בתהרה מתומעת מת, הכל הולך על לימוד התורה. זאת חוקת התורה, ויקחו אליך אין מקח אל התורה שנאמר כי לקח טוב. פרה זו התורה שפרה ורבה. כל הפסוקים האלה הולכים על לימוד התורה. שאלנו אם כך, אבל למה קוראת לזה התורה? זאת חוקת התורה. לימוד התורה זה לא חוק, זה משפט. זה הדבר הכי הגיוני בעולם. למה קוראים לזה חוקה? כותב רבנו בחיי, לא הכוונה חוקת התורה מלשון חוק, שהוא דבר משולל היגיון, שהוא דבר לא מוסבר, שהוא ההפך ממשפט. זאת חוקת התורה מלשון חקיקה. חקיקה, אם התורה חקוקה היא בעצמותינו, אם הנשמה חקוקה היא בגוף, ממילא לא מתנהל מאבק בין הגוף לבין הנשמה. ממילא אתה יכול אדם כי ימות באוהל, שאין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה, ממית את הגוף, ובכל אופן אשר לא עלה עליה עול, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, כי לא מתנהל מאבק בין הגוף לבין הנשמה. יש פה איחוד שלם, איחוד מלא, בין הנשמה שחקקה את עצמה לתוך הגוף, ורוצה לעשות רצון הבורא יתברך, יעזרנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם לעשות אך ורק רצון הנשמה, להשליט את הנשמה על הגוף, ובזכר זה הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע גדול מלמעלה, אמן, כן יהי רצון.